זאת רפסודה. זאת רפסודה. כל הרפסודה הזאת, מביאים אותה לתוך המים, כמו בטורקיה, וכולם שוחים אל הרפסודה ועושים דייטים. אני אשים שם בית קפה, נראה לי אני אעשה ימבה של כסף. וסאב! כפרה עליך! איזה יופי. הסירה כבר נעלמה אל תוך המים. בוקר טוב! בוקר טוב לנתניה! קומו קומו! הנה השמש הזורחת! שמש עולה, יורד גם הליל, החליצן עוד ממשיך וצוהל. שמש עולה, יורד גם הליל, החליצן עוד ממשיך להתהולל.